שלום, אני יוסי מדוקטור יאנג, והיום אני אנסה להסביר לכם כיצד לבחור מיטת טיפולים. מיטת טיפולים יש שלושה סוגים, יש אלומיניום, עץ או ברזל. לפני שבוחרים מיטה צריך לראות עד כמה המיטה מתאימה לכם. יש מספר פרמטרים שצריך לבדוק. אחד זה משקל המיטה, זה חשוב למי שמתנייד ממקום למקום, או מי שמטפל במקום קבוע, אז אין משמעות כל כך למשקל. דבר שני זה רוחב המיטה. אם אנשים עובדים ומטופלים רחבים יותר, יש צורך לקחת מיטה רחבה יותר. מי שמתנייד, מן הסתם, צריך רוחב הסטנדרטי של 70 סנטימטר. דבר נוסף שצריך לבדוק זה אורך המיטה. הסטנדרט עומד על 1.80 מטר. יש מיטות עם חור במזרון ויש מיטות עם בגל החיצוני. הבגל החיצוני מאפשר לעבוד על מטופלים גבוהים יותר. חור במזרון זה שוב, יותר מתאים למי שמתנייד עם המיטה. דבר נוסף שחשוב זה גובה המיטה. הגובה הסטנדרטי הוא 75 סנטימטר. אנשים גבוהים או נמוכים צריכים מיטה שמתכווננת, והמיטות המתכווננות הן בדרך כלל מיטות עץ. יש את מנגנון הכיפול שאפשר לראות אותו פה, זה פתיחת ברגים, כיוונון הגובה, עושים את זה פעם אחת וזה מסתדר. דבר אחרון שצריך לעשות, שצריך לבדוק, זה נוחות הקיפול של המיטה. שוב, צריך להבדיל אם מי שעובר מבית לבית או מי שבמקום קבוע, זה פחות רלוונטי נושא של הקיפול, אבל מי שכן עובר מבית לבית, חשובה מאוד הנושא של הקיפול, שיהיה נוח לקפל את המיטה, לקחת אותה. רוב המיטות בדרך כלל מגיעות עם תיק נסיעה ששומר עליהן ומגן עליהן, וכמובן כל האביזרים הנדרשים.